ישראל, את בניו ובנותיו, אשר חירפו נפשם במאבק על המדינה בדרך. ואת חיילי צבא ההגנה לישראל. אשר נפלו במלחמות ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון, ומסירות הנפש, אשר יזכו חשוב לי להגן על האזרחים פה, שתמיד נמצאים בסכנה מתמדת, שתמיד מרגישים מאוימים. וחשוב לי גם לתרום למדינה. חברה צריכה להתקיים, ואי אפשר להתקיים בלי הדבר הזה. אני ים גורן, בן 17, לומד בתיכון חדרה, והשאיפה שלי בחיים, או לפחות בשנים הקרובות, זה להתגייס לשירות קרבי בצה"ל ביחידה מובחרת. שלום, אני תאיר קמינר, אני בת 19, וביום ראשון אני אמורה להתגייס לצבא. ביום הזה אני אתייצב בבקו"ם ואצהיר על זה שאני מסרבת להתגייס ושאני רוצה לעשות שירות אזרחי חלופי. סרבנית גיוס בת 18 מתל אביב חוללה סערה בעולם, עניינה הגיע אפילו עד הפרלמנט הבריטי. כשהייתי בת 9, הלכתי עם ההורים שלי להפגנה ישראלית פלסטינית בכפר פלסטיני ליד רמאללה, ואת ההפגנה הזאת הצבא הישראלי פיזר עם גז מדמיע. ובתור ילדה זו הייתה חוויה מאוד טראומטית, מאוד מפחידה, וזה נתן לי את האפשרות, בשונה מרוב הנוער בארץ, לחשוב לפני שאני מחליטה אם להתגייס או לא. למה אתה מתגייס? חוץ מזה שזה חובה כמובן. כי אני רוצה כאילו, קרבי זה, אני ככה כאילו חונכתי, זה בא מהבית שלי, אתה יודע, כאילו אבא שלי בצבא, אז אבא שלי עדיין בקבע. הוא תמיד חינך אותי על אהבת הארץ, ציונות, וכמה זה חשוב לשמור ולהתגייס ולתרום, אז כאילו אני הולך בעקבותיו. אז למה קרבי? שלוש, שתיים, אחת, בעצם הרגע שזיהיתי שצריך לפתוח כושר קרבי ושאני רוצה לעשות את זה, זה היה עוד במהלך השירות הצבאי. ראיתי חבר'ה שמתגייסים ושפשוט אין להם מושג, הם לא יודעים מה זה צה"ל, למה צריך לעבוד קשה. הם היו בשוק מטורף שאחרי זה השפיע על מהלך השירות שלהם, ובעצם הבנתי שיש לי את היכולת לשנות את העניין הזה, לשנות את המצב הזה ולגרום לבני נוער לדעת על הצבא, ולא רק לדעת אלא לאהוב אותו ולהתגייס ולהגיע למצב שהם רוצים להיות בשירות קרבי ומוכנים לעבוד קשה בשביל ההגשמה העצמית שלהם, בשביל המדינה. שרק אחרי שחייל יוצא מהשירות הקרבי שלו, הוא יכול לקרוא לעצמו גבר, כאילו שהוא באמת גבר. יום העצמאות כיתה ג', ההורים שלי לוקחים אותי לבסיס חיל הים בחיפה. נורא התלהבתי כי אני ילד קטן ולא כל כך הבנתי צבא, מה מומי, ואז כזה אנחנו מתקדמים על הרציף והאבא שלי רואה כזה מישהו בפינה כזה. ים, אתה רואה? זה חייל בשייטת 13, אני כזה, מה זה שייטת 13? שייטת 13 קומץ אנשים הטובים שבטובים, וזה גרם לי להבין שאני תמיד צריך לשאוף גבוה וכמה שיותר גבוה. יש לי היסטוריה של סירוב במשפחה, אבל יש גם אנשים במשפחה שלי שכן התגייסו, וחקרתי את ההחלטה הזאת במשך השנת שירות בסדרות. זו הייתה גם שנה של בחירות,
ושנה שהקדשתי ללמוד ולדעת עוד, והחוויה הזאת ביחד של להיות במקום שכל כך מושפע מהסכסוך, לחקור את מה שקורה, גרם לי להבין שאני צריכה לסרב. אני הייתי לוקח רובה, יורה במישהו של חמאס, הייתי שם את הבגדים שלו עליי, הייתי מסמן לחיילים שלי שזה אני, ואז הם לא היו יורים עליי, ככה שהייתי יורה עליהם ככה. She protested against the government's policy of occupation. While having a huge group of supporters, Tahir Kamino was branded a traitor by many Israelis. And in a country whose backbone is the army and where military service is compulsory, Tahir has been branded a traitor and a parasite. יש את הסרבנים האלה, אני שומע כבר כמה פעמים את האלה שמסרבים להתגייס. מה אתה רוצה לעשות איתם? אני אגיד לך את האמת, כאילו, אני רוצה לשאול אותם למה, כאילו, זה הדבר היחיד שאני רוצה להבין. כל עוד יש יותר מ3 מיליון בני אדם שחיים בעזה ובשטחים, שמושפעים מהשלטון של ממשלת ישראל, אבל אין להם את היכולת להצביע על הממשלה שלנו, הם לא אזרחי מדינת ישראל, המושג פה של דמוקרטיה נפגע. בגלל זה זה חלק ממאבק למען דמוקרטיה. מצב פה רגיש כאילו בתכלס. אז אתה לא יכול כל כך סרב. אתה נמצא פה במלחמה של יום-יום, אתה לא נמצא במדינה אחרת שהכל טוב ויפה, אז סבבה, אתה לא חייב לעשות צבא ואתה לא חייב לבוא לפה ולשם. יהיה פה ביטחון אמיתי גם ליהודים, רק כשיהיה פה עוד מדינה. המאבק הפלסטיני לא ייפסק עד שהם לא יחיו בכבוד במדינה פלסטינית. תלכי לשמירה אחת בעוטף עזה עם נשק, שסורקים עליה אבנים, שמקללים אותה, שמשפילים אותה, ואז אני רוצה שהיא תגיד לי בדיוק מה לא מוסרי פה ומה... אז לא בעזה. שאתה לא יכול לעשות כלום. אנחנו צריכים להבין שגם אנחנו לא נוכל לחיות פה בביטחון עד שהם לא יחיו גם בביטחון. שלושה לוחמי צנחנים נהרגים ועוד 7 מחבריהם נפצעים. את אבוקת הזיכרון תדליק הגברת נטלי פחימה, ביתו של מאיר פחימה, זיכרונו לברכה, שנפל בפעולת טרור. תפילת האדם, החול והים, רישו של יום הזיכרון בשבילי זה יום כזה שהוא מסמל התחלה כזאת של משהו שהוא מתחיל אצלי כל שנה מחדש. הכל הופך למעגל גדול כזה שאתה חלק ממנו. שאתה נזכר בכל מה שקרה, כל המלחמות, כל מי שהקריב את החיים שלו בשביל המדינה הזאת. ימים כאלה שהם טעונים רגשית ומשפיעים באופן טוטלי על כל המדינה, אז ממש מעלים אצלי את המוטיבציה. אני באמת שאני לא מפחד למות, כאילו תכלס אני אגיד לכם את האמת. אני יודע שמה שאני עושה, אז הוא בעצם, זה יעשה רק טוב, כי למרות שאני אקריב את עצמי, כמובן שאני לא רוצה למות, אבל אם זה מה שידרש ממני, וכאילו זה יקרה, אני אעשה את זה, כי אני אלך בלב שלם, בוא נגיד ככה, אני אלך בלב שלם לכל מה שאני עושה, כי אני יודע שאני נתתי את חלקי, וכל אחד צריך לתת את חלקו, אבל אני יודע שניסיתי את שלי, ושנתתי מעצמי לכולם, ואני שלם עם זה. בשירות ההתנחלות! לא נמית
ולא נמות בשירות ההתנחלות. לכיבוש! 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 שלום כן! כיבוש לא! שלום כן! תסרבו! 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 הורים גאים ללוות את העיר במאבקה הפוליטי, הרבה גאווה. אני חושב שהיא נותנת לנו כוח, אנחנו נותנים לה כוח, אנחנו רואים איך שמעצרים את הדמוקרטיה, מקצרים אותה, קוצצים את כנפיה, מה שקורה כבר כ-50 שנה לפלסטינאים תחת שלטון הכיבוש. אפשר גם לסרב! חייל! הקשב! אפשר גם לסרב! רשת מסרבות הוקמה בעקבות אותו כנס. הכנס הזה הבהיר לנו שכל קבוצות הסרבניות ב-20 שנה האחרונות צריכות את הרשת הזאת שתשתף פעולה. המטרה שלנו בסופו של דבר היא כמוהן למחות נגד הפעולות של הצבא שנגדן הם מסרבות. הביתה! שיסביר לי למה צריך להתחבב! הביתה גברת! הביתה לעזה! הביתה! בגלל זה אנחנו כאן כדי להזכיר לכולם שיש אלטרנטיבה. לכו מהארץ הזאת, חתיכת זבל! אתם לא מתביישים? כן, לקחתי בחשבון את עניין הכניסה לכלא, זה משהו שהייתי מוכנה לעשות, וגם השפעות אחרות שיכולות להיות לזה על החיים שלי. לקחתי את זה בחשבון, אבל אני חושבת שזה שווה את זה לדעת שעשיתי משהו שאני מאמינה בו. היה לי הרבה יותר קשה להסתכל על עצמי במראה אם הייתי לא עושה את מה שאני מאמינה בו, כדי לא לשבת בכלא או כדי לשמור על עצמי. אנשים שיוצאים כאילו נגד כל הרעיון הזה של להתגייס לצבא ויוצאים נגד כל מה שהמדינה הזו מייצגת ואומרים שהכל פה בלגן, כאוס, הכל פייפל, הלך כפות המדינה הזו, אנחנו החיים בזבל. אני חושב שהכל זה דיבורים, כי הם הרי לא יעשו שום דבר נגד זה, הם אנשים שרק מדברים, ואם הם היו רוצים לעשות משהו אז הם היו מצטרפים למפלגה או שהיו מתגייסים לצבא והיו מנסים לשנות את זה בעצמם, מבפנים, לא מבחוץ. גם מתוך מישהי שעשתה צבא, ובטח כל אחד שהיה בצבא יכול להסכים שלא באמת אפשר לשנות הרבה מבתוכו במערכת הזאת, שהיא כל כך גדולה והיא כל כך מסורבלת. חלק מהגיוס לצבא פשוט משכיחים מדעתנו את זה, שגם אם את הולכת להיות מורה חיילת או מש"ק ת"ש, יש לזה השפעות פוליטיות, ואת לוקחת חלק בגוף שהוא פוליטי גם אם את עושה תפקיד שהוא רך ונעים. בכוונה מגייסים אותך בגיל 18, שאתה עוד לא מבין כלום מהחיים שלך ואין לך מה להפסיד. אתה לא תראה מישהו בגיל 30 מתגייס עם ילדים, אתה עוד מורל, כאילו. זה הסיבה גם שגיוס כל כך קרבי. ואני חושב שמי שסרבן, כאילו, אני אגיד לך את הדעה שלי, צריך לשלול לו כל מיני זכויות במדינה. כאילו, לא מגיע לו לקבל את מה שאתה מגיע, שאתה הולך ומסכן את החיים שלך, אפילו או שאתה הולך ובא ותורם. הוא בגיל 18 מתחיל כבר לעשות תואר. אתה בגיל 18 הוצאת את החיים שלך ל3 שנים. את יודעת, מה אומרים על שמאלנים היום, עם שונאי ישראל, עם זה? הנה, תאיר תגיד לך כאילו מה יש שם בכלא. אנחנו חברה, וחברה בנויה על כך שכולם שותפים לרעיון הכללי. כל אחד צריך לתת מעצמו, וגם אם זה דורש הקרבה מסוימת. את העיר עברו בערך חודשיים, מה שצילמנו לך פעם אחרונה. אני נראה לי נפגשתי איתכם אחרי הקליעה הראשונה בעצם. מאז היו עוד 3 קליעות. ישבתי בסך הכל 95 ימים. את מרגישה שמתחולל איזשהו שינוי בתהליך שלך, לטובה או לרעה? ברור שהמדיניות של הממשלה לא השתנתה בשום צורה מהמעשים שלי, וכמו שכולנו יודעים, הכיבוש עוד לא הסתיים, אבל אני חושבת שכן יש זרעים של הצלחה. את רואה את עצמך נשברת כאילו שנלחמת כל כך הרבה שעכשיו זה כבר אין מצב בעולם? תראי, מה זה נשברת? אני חושבת שבסירוב, אם הרעיון הוא להעלות שיח ציבורי, אז כן, הצלחתי להעלות שיח ציבורי, וכל עוד שאני ארגיש שהמאבק שלי מתמשך, אז אני אמשיך.
קצת קשה לשבת ולשמוע אותם, כי יש פה שתי עמדות מלוגדות, נכון, ואני חושבת שהיו אנשים בקהל שהסכימו עם מה שתאיר עושה, והיו אנשים בקהל שנורא הסכימו עם מה שים עושה. אני חושבת גם שבגלל שהקהל שלנו יהיה מורכב בעיקר מילדים בגיל שלנו, שעוד חודש מתגייסים, אני חושבת שזה כן יעורר כמה שאלות. זה ייתן עוד איזה צד כזה שלא כל כך מדברים עליו ולא כזה מראים אותו, כי גם אצלנו בתיכון בכלל אני חושבת שלא נראה לי שיש אפילו אחד שהולך לסרב גיוס. זה נורא קשה לשמוע בן אדם אומר, אני מוכן למות בשביל משהו שאני מאמין. אני חושבת שזה גם נורא קשה לשמוע בן אדם שאומר, אני מוכן להיכנס לכלא גם לעוד שנה, כי אני לא רוצה... נכון, אבל זה מה שניסינו להשיג, שני הצדדים הכי קיצוניים. הים רעב ואינוס, הירדן ייסוב לאחור. כולם מדברים על שלום, אף אחד לא מדבר על צדק. לאחד זה גן עדן, לאחר גהנום, כמה אצבעות על ההדק. עד מתי יהום השר, עד מתי אדם בן כלב, מחליקות הפנים על התאר, מלטפות אצבעות את החרב. לפעמים החיים מורידים אותי על הברכיים, אין שומר את השער, אין סימן משמיים, רואה אנשים שחיים חלומות ותקווה.